שלום לכולם, בהרצאה זו נדבר על שימוש בפועל שעושים בסים, use cases, מקרים שהשתמשו בהם באמת. לדוגמה, מקרה שבו יש 10 לוגינים נכשלים, אי אפשר לדעת אם זה יוזר התבלבל בסיסמה או איזשהו תוקף מנסה לעשות פריצה בכוח, brute force attack. אם זה brute force attack, אז אנחנו צריכים להקפיץ את צוות הסוק, לקבל התראה שיש ניסיון של פריצה בכוח לחשבון. אז התהליך הוא כזה שמערכות שונות מודיעות לסים על האירועים, סים אוסף מידע מכל מיני מקורות, מסיק מסקנה ומקפיץ התראה לצוות הסוק שמנטר את המערכת. זה הרעיון הכללי. בפועל יש life cycle, מחזור החיים של פיתוח הסים. מה זה מחזור החיים? זה אומר שזה מתחיל בדרישות, אחרי זה עובר לשלב של data points. data points זה נקודות איסוף המידע. אנחנו אוספים מידע ממכונות של Windows, ממכונות של Linux, מכל מיני תחנות עבודה, משרתים, מכל מיני אפליקציות. אפליקציה לדוגמה יכול להיות שרת SQL. אוספים מידע מהכל, וצריך להקפיד שהמידע יכלול username, timestamp, באיזה שעה זה קרה, מי המקור, מי היד, כדי שנעמוד בדרישות שהגדרנו לפני כן. דרישה זה יכול להיות מצב של 10 לוגינים ב-4 דקות. אם יש 10 פעמים כישלונות בלוגין, בכניסה למערכת, במשך 4 דקות אני רוצה לקבל התראה. זה למעשה הדרישה. Data points, מאיפה אני אוסף את המידע? אחרי שאספתי מידע ווידאתי שאני מחובר לכל המערכות הפנימיות, שאני יודע לאסוף מכולם לוגים, אז אני מתחיל ולידציה, בדיקה של הלוג שמגיע אליי, לסים. זאת אומרת, firewall ייצר לוג, אני רוצה לבדוק שהוא מגיע אליי באופן תקין, והוא כולל את כל המידע שצריך. השלב הבא יהיה אימפלמנטציה, יישום בפועל של מערכת ההתראות של סים עצמו. אני עושה אגריגציה, אני אוסף מידע מכל מיני מקורות, ומוודא שזה לא false positive, שזה לא התראות שווא. אחרי שיש לי כבר מערכת עובדת, אני צריך לעשות דוקומנטציה, לתעד, לעשות standard operating procedures, נהלים ברורים, מה עושים באיזה מקרה. הכל צריך להיות מתועד, גם מקרים וגם תגובות. כמובן שחלק מסופ, מתהליכים סטנדרטיים בתוך הארגון, יש גם אופציה של escalation, לעלות דרגה, לקרוא לטיר 2, לטיר 3, לקרוא למומחים חיצוניים, זה נקרא אסקלציה. אז הכל צריך להיות מתועד. אחרי שהכל מתועד, אנחנו מתחילים onboarding. זה אומר להשתמש בזה בפועל, בתוך production environment, בתוך סביבת production, סביבת ייצור. זה אומר סביבה שבה